אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר. תורה ציווה לנו משה. מורשה קהילת יעקב. וזאת התורה אשר שם משה. לפני בני ישראל. צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. ואת המשכן תעשה. ואת המשכן תעשה 10 יריות. 6 מוזר. ו6 מוזר. ותכלת וארגמן ותולעת שני. ותכלת וארגמן ותולעת שני. קרובים מעשה חושב ותעשה אותם. קרובים מעשה חושב תעשה אותם. אורך היריעה אחת. היריעה האחת. 28 באמה. אורך 20 באמה. עוד פעם מההתחלה. תמחק את זה. מההתחלה. מה קורה? אתה טעית.